לכולם. אנחנו מארחים בפקולטה עשרות, אם לא מאות, מנהלים בכירים כל שנה. אבל יש חשיבות מיוחדת לדמות כמו מיכאל שטראוס, שגם מביא איתו מורשת ניהולית ולא רק תהליכים. אני באמת גדלתי בבית יקי, עם משמעת מאוד קשה ורצינית, אבל גדלתי במשפחה. והורים שידעו להיות בקשרים, לא חשוב מאיפה הגעת ומאיפה אתה, אם אתה יהודי, נוצרי, ערבי, הם היו חברים של כולם, וכולם יכלו לעבוד אצלנו, וכולם היו בבית אצלנו. ראיתי שעם חיבוקים והבנה וחשיבה מגיעים הרבה יותר מהר, מה שנראה, לתפוס כמו שצברים לפעמים אומרים, לקצר את הדרך, כאילו להרוויח מהר ולהפסיד. באיזה שלב ידעת שהחברה באמת עולה על דרך המלך? אם היית מכיר אותי יודע, אני אף פעם לא חושב ככה. אני חושב ש... אין יום בטוח שאתה לא יודע מה מצפה לך מחר. אני לא מדבר עכשיו לא על מלחמות ולא מתחרים. כל יום יש איזה חוק חדש, איזה סיפור חדש, איזה מתחרה חדש, מוצר חדש. אתה חי בעולם מאוד מאוד משתנה. אתה צריך להתרגל לדבר הזה. אז נראה שיש באמת משהו מיוחד ב-DNA של החברה, שלא רק העובדים שלה מרגישים את המשפחתיות הזאת, אלא גם המתחרים מזהים אותה. עובד צריך לדעת שהוא מצא במקום שזה הבית שלו. והחוכמה היא לתת לו את ההרגשה הזאת, שאתה בעצם גם מעריך את הבית שלך. זאת אומרת, האחות שלי שישנה פה, שאחד המזלות שלי, הילדים שלי, משפחה, קרובים. אני חושב שאיפה יש שביתה, זה מנהלים לא בסדר, זה לא שהעובדים לא בסדר. ואנחנו צריכים להרגיש הרבה זמן לפני שמשהו קורה, שמשהו לא בסדר. וזה צריך לתקן בזמן, ולא להכריז שזה מתפוצץ. אז האם תוכל לספר על החוויה האישית שלך, בתוך סיטואציה שבה אתה פועל בין משפחה, ולספק המלצות למי שעובד עם משפחה ובמקביל עם מנהלים מקצועיים? קודם כל, אני חושב שעסק חייב להיות מבוסס על מקצוענות. והבנה ולהיות שותף לחזון של החברה. מנהיג צריך לבלט מנהיג, אין מה לעשות, זה לא רק לומדים באוניברסיטה. האוניברסיטה נותנת על זה משנה כוח, אבל קודם כל חייב להיות מנהיג ולהוביל אנשים. הייתי מספר אנשים, אבל אצלו איזה 5-7 דקות אמרתי לו, עמי כאן תעבור. אני יכול להגיד שאם מסתכל על זה היום ברטרוספקטיבה, רביתי הרבה נחת, מאוד מאוד נהניתי גם מהתקופה, גם מהעשייה, וגם מהחברות אני נהנה עוד היום, אבל בסך הכל מהכל, מכל בכל. ערכים, ביצועים. אתה מנהל שכיר, איך משלבים בין השניים? אני לא יודע, גם וגם, אני חושב שזה ביטוי שאני קונה היום בשתי ידיים, גם וגם. מיכאל אף פעם לא ויתר על ביצועים, וכולנו לא ויתרנו על ביצועים. אבל זה תמיד היה ברור שזה לא הדבר האחד והיחיד, וביחד איתו צריך לעשות עוד דברים טובים. אני חושב שמה שמאפיין את שטראוס זה שמיכאל הביא מנהלים מאוד מאוד טובים שהפכו אחרים למנהלים מאוד מאוד טובים. אז לא כתבו ערכים כמו שכותבים היום, זה הכל הסתובב במסדרון, היו ערכים מסתובבים במסדרון. כמנהלת שבמהלך השנים אחר כך עברתי לחברות שאינן משפחתיות, אז אתה עובד כל הזמן על לייצר איזה DNA, אתה לא יכול לשרוד בווקה וורד אם אתה לא יודע מאיפה אתה בא. ובשטראוס ידענו מאיפה אנחנו באים. אני לא יודע איך הוא עשה את זה, אבל הוא תמיד נתן למנהלים שלו להיות בפרונט, ואמר, זה המנהל שלי. והמנהל, מה זה מרגיש? חבל על הזמן. גם מזכורת אז אתה לא צריך. וזה הייתה שיטה מאוד מעניינת. הוא למד את זה מאמא שלו, שהייתה אומרת למיכה לוז, כבוד עולה כסף. ואני אומר לה, לא גברת שטראוס, אם תיתן הרבה. רציתי להגיד לך, מיכאל, קודם כל אני אוהב אותך. Okay? למדתי המון, למדתי שלעשות עסקים זה לא רק עסקים, זה גם הרבה דברים אחרים, זה אנשים, זה תהליכים, זה לעשות דברים בקונצנזוס, לא להיות פופאי, לא להחליט בשביל אחרים. לבוא בטוב, ואז יוצא טוב. עם מיכאל יוצא לי לעבוד, כמו שהבנתם, הרבה מאוד שנים. אני לא זוכר אפילו פעם אחת שמיכאל אמר לי מה לעשות. הוא נותן ביקורת, הוא נותן רעיונות, הוא נותן כיוונים, הוא שואל שאלות,
אבל הוא אף פעם, אפילו פעם אחת, בא ואומר, תעשה את זה או אל תעשה את זה, זה תמיד לפתוח את האפשרויות. לכל הסטודנטיות והסטודנטים, אם לא הבנתם, לעבוד אצל משפחה או בחברה שבשליטה משפחתית, אני חושב שזאת היא ברכה גדולה, זה מאוד מאתגר, מאוד קשה, אבל טובת העסק זה הסיפור היפה.